אז זה משהו אחר. למה אני אומר, כיפות כמו מקצינה. את רואה את מקצינה, לא רואים אותי, שוללים אותי, את מקצינה. זה לא האמת, נכון? את רואה את מנפח הדברים. לפחות עכשיו, אוקיי? אז תדייקי. אז מה, כאילו אם את רוצה לספר סיפורים רעים ולהתלונן, זה גם בסדר, לפחות תראי שזה לא קורה במציאות. אז מה התחלה? אז מה קרה? בחור נחרתי, ומבחינתי הוא לא ראה אותי כמו שאני רציתי שהוא יראה אותי. לא קיבלתי ממנו את האישור שרציתי לקבל. אוקיי, אז מה קרה בזה? מה את רצית שמר יחשוב שאת? משהו מסוים, תכונה ספציפית? שאני מספיק טובה. שאת מספיק טובה או מספיק טובה בעיניו? מספיק טובה בעיניו. אוקיי, והוא לא חושב שאת מספיק טובה. ו? ומרגישה? רגע, זה שהוא לא חושב שאת מספיק טובה, זו עובדה או פירוש? אני רואה את זה כעובדה. למה? אולי זה לא עובדה. למה זו עובדה? כי אם הוא חושב שאת מספיק טובה ביחס לאלטרנטיבות שלא היה רוצה אותך. נכון? יש לבן אדם כמה אלטרנטיבות. אם הוא היה חושב שאת מספיק טובה ביחס לאלטרנטיבות שלו, אז הוא היה רוצה אותך. לכן זו עובדה. זה שהוא חושב שאת לא מספיק טובה, זו עובדה דווקא. מה לעשות? ביחס לאלטרנטיבות. הלאה. אז יש מישהו שחושב שיש לו אלטרנטיבות יותר טובות משלך. אפילו יש לו אלטרנטיבה להיות לבד, ולהיות לבד יותר טובה מאשר להיות איתך. אפילו זה, אפילו להיות לבד יותר טובה מאשר להיות איתך. אוקיי, זה מה שהוא חושב. אז מה הבעיה? איפה פה מתחילה הבעיה? הוא חושב את זה, זו עובדה. אוקיי, עכשיו, או לפחות הוא חושב ככה באופן יחסי. בוא נגיד, הוא חושב שאת, שלהיות איתך זה אלטרנטיבה פחות טובה ביחס לשאר האלטרנטיבות שלו, וגם אם הוא לא חושב את זה בלב שלם, אבל הוא יותר חושב את זה מאשר לא חושב את זה, כעובדה שבסוף זה הבחירה שלו. זאת אומרת, זה לא שהוא בלב שלם חושב שאת פחות טובה, אבל הוא יותר חושב את זה מאשר חושב את ההפך. אוקיי, אז? את לא רוצה שהוא יחשוב את זה? למה אכפת לך מה הוא חושב? זה היה נושא השיחה, איך לגרום לו לא לחשוב את זה? גם, כן. אה? מה עוד? כן. אבל מה את רוצה, שהוא יחשוב שאת כאילו הדבר הכי טוב בעולם? זה מה שאת רוצה? הייתי מתקדמת שלב שלב. לא, בסוף, מה את רוצה בסוף? שמה את רוצה שהוא יחשוב? שאת הכי טובה בעולם? מה לך? אבל נגיד, אם עכשיו אני נותן לך אפשרות בקשה אחת לבחור, מה את מבקשת? שחשוב שאת יותר טובה או שחשוב שאת הכי טובה? איך תדעי שלא יתחרט מחר, פתאום עוד יהיה לו עוד רעיונות, נכון? לא שאני הכי טובה. אם הוא חשוב שאת הכי טובה ואז הוא לא רוצה לעשות שום דבר רק להיות איתך כל היום, מה תעשה? את חושבת שהוא הכי טוב בעולם? שאני נמצאת כרגע. את חושבת שהוא הכי טוב בעולם? שהוא יותר טוב מכל שאר הדברים שיש בעולם? כל שאר הדברים בעולם יותר טוב? לא. אז אם הוא חושב שאת יותר טובה מכל הדברים שיש בעולם, אז הוא לא רוצה לעזוב אותך אף פעם. אז את לא תוכלי לעשות את הדברים שאת רוצה. מה נכון? זה גם בעיה. אז מה את מציעה? אז מה את רוצה בעצם? שירצה אותי באופן יחסי. יותר. למה? שאני ארגיש טוב עם עצמי. מה זה קשור? מה קשור? את מרגישה טוב עם עצמך או לא? לכמה הוא רוצה אותך? איך זה קשור? אני מקבלת אישור, וזה שאני מספיק טובה. את מקבלת אישור, זה שאני מספיק טובה. מה זאת אומרת? את כאילו בספק אם את מספיק טובה או לא, והוא מאשר את זה? את רוצה אישור לזה שאני מספיק טובה? אם את לא מספיק טובה, אז... או למה את רוצה אישור, או מי אמר שהוא צריך לתת לך את האישור? אם אני לא מספיק טובה... אני אז... מבחינת מי? לא יודע, מה את חושבת? את מניחה שיש טוב ורע. את מניחה, אחרי שהנחת שיש טוב ורע, את מניחה שאת טובה או רעה. את מניחה שאת צריכה להיות טובה או רעה, את מניחה שאת צריכה להיות טובה, את מניחה שאת לא יודעת, את מניחה שמשהו יגיד לך, זו התשובה הנכונה. נו, אז מה את רוצה? יש לך פה מלא תיאוריות.
את קודם כל מאמינה שיש טוב ורע, אחר כך את מאמינה שהטוב ורע זה גם קשור אלייך, את מאמינה שגם את צריכה לא טובה ולא רע, ואת מאמינה שאת לא יודעת אם את טובה או רע, ושאיך תדעי אם טובה או רע לפי מה שהוא יגיד, ואת מאמינה שהוא, אם הוא אומר שאת לא זה, אז כנראה שאת קרה בגלל, אז שאלו שאלה, מה האמת שזה נכון? מחויב. יש טוב ורע בעינייך? כן. אוקיי. את יכולה להיות טובה או רע? יש טוב ורע זה גם רלוונטי לגבייך, כאילו עד כמה טובה או רע? או שיש טוב ורע כלל בריאה בדברים אחרים לגבייך, זה לא רלוונטי. יפה, את יכולה גם את להיות. ואת יודעת אם את טובה או רע? כן, לפעמים אני... וכרגע, בשנייה הזאת? אוקיי. ואת חושבת שהוא צריך לגלות את התשובה אם את טובה או רע? אוקיי, וכרגע את חושבת שהוא לא רוצה אותך כי הוא חושב שאת לא טובה? לא מספיק טובה עבורו? כן. אז מה את רוצה? בטוח לך, אני אעשה ולידציה, בטוח לך שיש טוב ורע? בטוח. בטוח לך שאת טובה או רע? בטוח. בטוח לך שאת צריכה לטובה? בטוח, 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 אז מה את רוצה? אם הכל בטוח לך, אז מה את רוצה? אלא מה? אלא מה? מה האמת? שזה כמו שיש לך רצון שלא מתמלא, ואת שואלת איך אני יכולה להתמודד עם רצון שלא מתמלא. אם את בטוחה שאת רוצה, אבל בטוחה שאין, אז את חייבת לסבול. משם מגיע הרגשה, מזה שאני רוצה משהו שלא... מזה שאת רוצה משהו שאת חושבת שאת חושבת שאת בטוחה שאת רוצה אותו, כן, את בטוחה שהוא לא מתמלא, כן, שווה רע לך, זה מה יש. את לא חייבת להאמין שהוא לא מתמלא. את לא חייבת להאמין... את יכולה, מה זאת אומרת? פה אני יכולה להקם את זה, להגיד, הוא לא רוצה אותי כי הוא חושב שאני מאוד טובה. מחויב להגיד שהוא לא רוצה אותך כי הוא חושב שאת לא מספיק טובה? אולי הוא מרגיש מאוים ממך שהיא חכמה מדי, אינטליגנטית מדי וכאלה. יכול להיות? נגיד שהוא אומר לך את טיפשה. לא רוצה אותך כי את טיפשה. ממה שהוא חושב את זה. אולי הוא בכלל חושב שאת חכמה, וזה מציג לו שהוא חושב שאת חכמה, כי זה אומר שהוא טיפש. אז הוא אומר לו, מה פתאום, אני חכם, אני טיפשה, ואז הוא אומר לך, טיפשה, אבל באמת פתת מודע, הוא בכלל חושב שאת חכמה, והוא לא רוצה אותך כדי חכמה. יכול להיות. יכול להיות, אז זו שתשני את מה שאת חושבת שקורה, זאת אומרת שתשכנעי את עצמך שהוא בכלל רוצה אותך, מרוב שהוא רוצה אותך, הוא לא יכול להיות איתך. יכול להיות, גם זה תיאורטית. נגיד, הוא מפחד שמרוב שהוא רוצה אותך, הוא מפחד שאם הוא יהיה איתך, הוא יאבד את הזהות העצמית שלו. יש לנו מישהו שיכול להיות שהוא מאוד רוצה אותך, הוא מפחד שאם הוא יהיה איתך, אז זה כאילו יגרום לו להתמכר אלייך, והוא לא יוכל לעשות שום דבר, והוא לא יוכל... אז הוא לא רוצה. ונגיד שמרוב שהוא רוצה אותך, והוא לא רואה בחסרונות, אז הוא מפחד שאם הוא יתך, הוא ימות מפחד לאבד אותך, אז הוא לא רוצה את זה. יכול להיות הרבה וריאציות שמישהו לא רוצה אותך בגלל שהוא חושב שאת מאוד, מאוד טובה. ונגיד שהוא מאוד רוצה אותך, ואז הוא אומר... הוא נגיד חושב שהוא ירגיש קטן לידך. אז שאת טובה בכלל בעיניו. ואז כאילו החסרון שהוא מצא בך, זה בעצם שאין בחסרונות. זאת אומרת, אם באמת מה החסרון, שהוא לא מוצא בחסרונות, זה בעיה. קודם כל, אז אם אתם תסתכל על זה מהזווית הזאת, שהיא לא מחויבת, אבל אם תסתכל עליה ככה, אז קודם כל, אז זה לא בהכרח שהוא לא רוצה אותך, נכון? אפשרות שנייה, שתשכנעי את עצמך, שאת גם לא, באמת לא כל כך רוצה שהוא רוצה אותך, זה לא כל כך משנה. עכשיו, אם את אומרת, לא, אני מאמינה בלב שלם, שיש טוב ורע, ומאמינה ומאמינה בכל האמונות האלה, אז אין פתרון. עכשיו, זה לא אין פתרון במובן של אין לי פתרון לתת לך, אלא במובן של אם היית מבינה את זה, לא היית שואלת את השאלה, כי אין מה לשאול, כי אין אפשרות שיהיה אחר. אבל יש לה אפשרות כן לגרום לו לחשוב, שאין לפחות... רגע, בואי נעצור שנייה עכשיו. אם את תצמדי לאמת עד הסוף, האם אני בטוחה שמה שהוא חושב, האם אני בטוחה שהוא לא אוהב אותי? לא. האם אני בטוחה שאם הוא לא אוהב אותי, שזה אמור לשנות לי? לא. האם אני בטוחה שאני לא טובה? לא. האם אני בטוחה שיש טוב ורע? לא. לא בטוחה בכלום, נגמר המשחק. כדי לשחק את המשחק, אתה מוכן להאמין במשהו. מה המחיר של האמונה? שלפעמים זה לא כרצונך ורע לך. מה את מקבלת בתמורה? שלפעמים זה כן כרצונך וטוב לך. זאת אומרת, זה שרע לך עכשיו מזה שהוא לא רוצה אותך, זה התשלום שאת משלמת על זה שטוב לך כשרוצים אותך. מה חשבת שזה בחינם? אין בחינם. קרה לך שמישהו רצה אותך ורע לך טוב? קרה לך? אוקיי, יכול להיות שזה קרה לך. אוקיי. את רוצה שהוא ירצה אותך, הבחור הזה? אוקיי, כשאת חושבת על זה שהוא רוצה אותך, שהוא מדמיין שהוא ירצה אותך, הדמיון הזה עושה לך טוב? יפה, אז זה כיף לך, נכון? אז עכשיו מה המחיר של הפנטזיה? גם לשלם כסף. אתה ממלא לאותו, אתה מקבל פנטזיה, נכון? לכמה ימים יש לך אשליה. אשליה על הכסף.
אז את עכשיו מקבל, כל פעם שאת חושבת על זה שהוא ירצה אותך, זה עושה לך כיף, ומחירה שאת משלמת שהוא לא רוצה אותך, ואז רע לך מזה. כי אם לא אכפת לך אם ירצה אותך או לא, גם לא היית יכולה להתענג על המחשבה שהוא ירצה אותך. לא רוצה את המשחק הזה? תצמדי להם, אין, לא טוב, לא רע, זהו. בסדר את זה? מה עם ההיבט השני? השאלה השנייה או ההיבט השני? לא, הקטע עם המושלמת. שאיך לגרום לו כן... לא, עם זה שאמרת שלך מפריע שאת לא מושלמת. אה. את הבנת את התשובה לזה? כן. שמה התשובה? שאם אני רוצה שלא יהיה לי רע, פשוט לשאול את כל השאלות, להבין כאילו מה הנחת יסוד. ואז מה קרה? יצאת מהמשחק. את רוצה לשחק? את צריכה להאמין שיש טוב ורע, את צריכה להאמין, את צריכה להאמין, משהו מהם זה, את צריכה להאמין שיש טוב ורע, את צריכה להאמין שיש טוב ורע, את צריכה להאמין שיש לא מושלמת, להאמין שלא מושלמת זה רע ולרדוף. אם לא תדעי שאת לא מושלמת ולא תחשבי שלא מושלמת זה רע, לא יהיה משחק. המשחק בנוי בזכות זה. בוא נגיד יותר מזה, אם נגיד היא תאמר לך שאם הוא יהיה איתך, הוא ירצח אותך. נגיד, היית רוצה שהוא יהיה איתך? לא. עכשיו, אם הייתי אומר לך שאת חיה בזכות זה שהוא לא איתך, אז, והיית חושבת שזה נכון, היית מספק אותך, לא יודע, לפחות אני חיה, נכון? עכשיו, אני יכול להגיד לך שאת חיה וקיימת בזכות זה שהמציאות לא כרצונך. כי אם הכל היה כרצונך, היית לא היה לך קיום, לא היית לא לך משמעות לקיום, לא היה שום קיום. זאת אומרת, את קיימת, אתה יודע, לא לזלזל בקיימת, כאילו, בזכות זה שאת קיימת, קוראים לך דברים טובים, אבל את קיימת, כי אם לא קוראים לך דברים טובים, אכפת לך אם את קיימת או לא. אבל את קיימת בזכות זה שהוא לא רוצה אותך. לא בזכות זה שהוא לא רוצה אותך, בזכות זה שאת רע לך מדי שהוא לא רוצה אותך, אם היה לך רע, אין לך רצון, אין לך קיום. Okay. את צריכה לשמוח, אחד לכמה זמן, צריך שיהיה לך מאוד רע ממשהו, okay. ואני אחדד את זה יותר, כי נגיד עכשיו שהוא ירצה אותך, או מישהו אחר ירצה אותך, תמיד תישאר לך טראומה מההוא שלא רצה אותך. גם אם הוא ירצה אותך, יהיה לך טראומה מזה שהוא לא רצה אותך. אבל בזכות הטראומה הזאת, את יכולה להמשיך להיות קיימת. כי אם לא יהיה לך אחד לכמה זמן איזה טראומה, אז איפה יהיה את הקונפליקט שלך מול המציאות? אז לא תהיה קיימת. לכן, כאילו בשביל לתחזק את הקיום שלך, צריך פעם לגרום לך להרגיש רע. משהו מעין זה. מה אתה רצית להגיד? אני רציתי להגיד... שהיא דיברה על זה שהיא מרגישה כאילו שהיא לא שווה עם כאילו. ואז, אז אמרתי דוגמה אחרת, יצא לך פעם אחת שהתחילו איתך ואת לא רצית את הבן אדם? סדר מניח שכן, נכון? אז בגלל שהוא היה לא טוב, בגלל שהוא לא התאים, זה הסגנון שלו. לא, לא, זה בעיניך, שנייה. כי אולי היא חשבה שהוא באמת לא טוב. לא, אז היא שואל אותה. אני כאילו, מבחינתי חשבתי... אתה אבל מכיר את הסיפור. לא, השאלה, או בגלל שהוא לא איתים, זה לא... אני גם מקבל סימורים, לא... אז אני לא רואה את זה בקטע שאני לא טוב. אני לא מתאים לצרכים שלה, זה לא אומר שאני לא טוב. מה האמת, אבל שאתה לא טוב. עכשיו, שנייה, לא. לא, זה באמת. עוד הפעם, שנייה. אבל למה, רגע, אבל למה? לא, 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 זה לא נכון. איזה כולה זה כן נכון. מה? אני אסביר לך למה. אני אומר, איך אני מסתכל? לא רק הבאתי... איך אתה מנסה להשתכר? כן, איך אני רואה את הדברים? כי זה היה כל כך ברור, לא היית צריך לחשוב על זה בשנייה. לדוגמה, אחד אוהב לאכול גלידה מוקה. השנייה אוהב לאכול גלידה וניל. כי גלידה וניל לא מספיק טובה. לשנייה. אבל זה עניין של טעם, וזה לא מתאים לו. אבל זה לא אומר שהגלידה וניל היא לא טובה. אני מבין אותך, אבל בוא תבין גם אותה. כי זה נכון, אבל אם היא הייתה מושלמת, אז כולם היו אוכלים את הגלידה הזאת, נכון? מה האמת, למה לא כולם אוכלים גלידה וניל? כי זה לא מושלם. אני באתי להביא משהו אחר. רעיון כאילו יותר פשוט כדי למנוע את התחושה אני לא שווה. כי היא אומרת אני לא שווה בגלל שהוא לא רוצה אותי, יש פה הקשר לא מסוים. אבל מה הבעיה בתשובה שלך? אבל מה הבעיה בתשובה שלך? אפשר למצוא בעיה בכל תשובות. תקשיב רגע. אני הבאתי רק רעיון. מה שאתה אומר זה נכון. אבל מה הבעיה בתשובה שלך? שאם היא תאמין יותר מדי לתשובה שלך, היא גם לא תרצה להיות עם אף אחד. לא נכון. בוא תחשוב למה. אני אגיד לך למה. רגע, בוא נגיד את הצד שלי. רגע, לא נכון שמה, עוד אמרתי את הנימוק. אוקיי, תתנמק. אם היא תגיד לעצמה, תקשיבי, זה לא שאת לא טובה, זה בעיניו כרגע לפי התנאיות שיש לו במוח, את לא מספיק טובה. לא אמרתי, אני מוציא את המילה מהלקסיקון, לא טובה. לא מתאימה לצרכים שלי. אוקיי.
למה לא... רגע, רגע, בוא, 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 מה זה צרכים? חסרונות. לא נכנס. מה זה צורך? אני עכשיו אוהב... אה, זה הבנתי, אתה אומר, בוא נחליף את המילה לא טובה, למילה הזה לא מתאימה. לא מתאימה לי כרגע, אבל אז עוד הפעם. מישהו מרביץ לך, לא, לא טוב לי, זה לא מתאים לי. תראה, אפשר לבוא ולקחת את המילה. זה מילה כנראה חדה מדי, והמילה אני לא שווה גורמת לה במנגנון שלה, לפי איך שאני רואה, לחוסר ביטחון וחוסר נחת מסוים. אבל גם לא מתאימה זאת אותו דבר. זה כאילו מסרס אותה באיזשהו מקום. אז אני אומר רק שנייה, בוא ניקח את המילה הזאת וניתן לה אור אחר. מה הכוונה אור אחר? זה יגמור עכשיו אל דוגמה. את אוהבת גלידה וניל, אני אוהב גלידה שוקו. עכשיו זה לא אומר שגלידה שוקו לא טובה. זה כן אומר. לא, אבל אתה כאילו... אני מסביר סלמה. אני רואה את הטיעון שלי, זה גלידה שוקו, וזה לא מתאים לו. למה זה לא מתאים לו? כמו שלך, לדוגמה, בא איזה משהו מחזיר אחריך, והטיפוס הזה ספציפית לא מתאים. אבל עכשיו... למה? ככה. אבל זה לא אומר שהוא לא טוב. טוב, טוב, הבנו, בסדר. ואז מה קורה? שמישהו נותן לך סירוב, זה עדיין מקבץ אותך טיפה, זה גם לא נעים, בסדר. סיימת את התיאוריה. אבל עדיין, זה לא שאני לא טוב, זה ככה. תקשיב, הבנו את התיאוריה, הוא מה אומר לך? תקשיבי, הוא אמר לך, תקשיבי, הוא אמר פה כמה תשובות. קודם כל הוא אמר, תקשיבי, זה שלא רוצים אותך, זה לא אמר שאת לא טובה, זה אמר שאת לא מתאימה. עכשיו, איך הוא נתן את התשובה הזאת? הוא אמר, תראי, גלידה וניל, כולם יודעים שזה גם טעים. אז למה יש מישהו שלא אוהב וניל? כי זה לא מתאים לו, לא שזה רע. אז קודם כל הוא בעצם אמר, תקשיבי, זה שמישהו לא רוצה אותך, זה לא אמר זה לא טוב, זה אמר זה לא מתאים. עכשיו, מה האמת? ותשובה שנייה שהוא נתן, אחר כך היה עוד היבט שנתת. בפרוטוקול, שינו בפרוטוקול. לא, אחרי הלא מתאים לא טוב, היה עוד זווית שנתת, מה המשפט האחרון שאמרת? לא, אחרי הגלידה. אחרון אחרון. לא משנה. בוא נלך ככה, הכל זה משחקי מילים, אוקיי? למה זה משחקי מילים? כי בסופו של דבר, הוא נתן עוד זווית, הוא נתן זווית של אקראי. למה ככה? כאילו בוא נגיד שזה מערכת אקראית, מערכת אקראית, זה לא אומר כלום, אין לזה משמעות, זה רק אקראי, זה פה, זה שם. שזה גם תשובה, תקשיבי, תחשבי שזה רובוטים, שככה תכנתו את הרובוטים, אין לו בחירה, זה רובוט בלי בחירה. בסדר, מנקודה מסוימת, תן לי לדבר עכשיו. תן לי לדבר עכשיו. צודק עם מה שאתה אומר, אבל אני לא הלכתי לקיצוניות הזאת. תן לי לדבר, אני מסביר את המהות של התשובה, לא אמרתי שהוא אמר, אני עכשיו תשובה שלי. תראה, תדמייני שיש מכונת קפה שלא עובדת, זאת אומרת, היא לא רוצה אותי, לא אוהבת אותי. התקלקלה המכונה הזו, הכל, ואם פתאום היא תעבוד, לא יודעת, מערכת אקראית, ככה, תקלה חזר. מה אם הייתם שיקר לך הרבה פעמים, תגידי למה מכונת קפה לא אוהבת אותי? עכשיו בכל מקרה למה הוא אומר, הוא אמר, שהוא אמר ככה, זה כאילו בוא נגיד שזה בלי שכל, בלי שכל המהות של זה, המהות של התשובה היא, זה בוא נגיד שזה אקראי, אקראי, זה לא משנה ונגמר הדיון. עכשיו, מה האמת? אז ככה, קודם כל להגיד זה לא מתאים, זה לא עונה על צרכיו, זה לא נראה לו, זה לא כפירות עיניו, זה אותו מילים שאומרות את אותו דבר. זה, בסופו של דבר אתה רוצה את מה שאמר לך, את החסרונות, אתה יכול לקרוא לזה, יש בזה יתרונות, אתה יכול לקרוא לזה, זה עושה לי טוב, אתה יכול לקרוא לזה, זה מתאים לי, זה מילים שונות, זה אותו דבר. אתה יכול להגיד, הדירה לא מתאימה לי, או להגיד היא לא טובה לי, או היא רעה לי, או היא מחרידה אותי, זה כאילו אותו דבר, רק בסקאלה, של איפה זה נמצא בסקאלה. עכשיו, לגבי, עכשיו, מה הרעיון? הרעיון הוא שאם את תזדהי יותר מדי עם התפיסה שלו, כאילו זו תפיסה נכונה, שהיא נכונה, אפשר להגיד, תראי, זה לא משנה, זה יחסי. אז מה האמת? שמהבית הזה גם אין טעם להכיר מישהו מלכתחילה. כי גם מהבית הזה נגמר המשחק. אז נגיד, טוב, אז למה בכלל שאני רוצה מישהו? אם באמת הוא היה חושב, לא היה חושב, לא, הוא שונה. אם באמת מישהו היה חושב שכשבחורה לא רוצה אותו זה סתם ככה, והסתם ככה זה לא גורם לו שום נזק, אז גם כשבחורה רוצה אותו זה סתם ככה וזה לא יכול להביא לו שום תועלת, כי אם אתה רוצה שהיא תרצה אותך סתם ככה, אז זה מביא לך תועלת, אז אני לא רוצה. לא אמרתי שאתה אמרת, אתה אמרתי בפן כללי. הראו שהתכוונת אליו אמר שעדיין זה עושה לו משהו. עדיין זה עושה לו תחושה לא נעימה. אז היא רוצה להתמודד עם זה, למה אומרת שהיא רוצה להתאבד? עדיין עושה תחושה לא נעימה. תקשיב, אם אתה אומר לך שיר, תקשיב. אבל עדיין זה לא בגלל שאני לא שווה. בגלל שיש לי רגשות. שמה מרגיש? שמה אתה מרגיש? למה אכפת לך שהיא לא רוצה אותך? מה אכפת לך שמישהי לא רוצה אותך? אבל אני לא נכנס, מה אכפת לי? אז לא אכפת לי כלום. אז גם לך, אותו מנגנון שאתה מדבר, אני יכול להגיד רק שנייה, השמש כרגע חם לי. מה אכפת לך לא שהיא לא רוצה אותך? אני רוצה שעכשיו יהיה קר. ואז אני ארגיש כאילו שאני לא שווה, בגלל שהשמש לא שומעת למה שאני רוצה. אתה עונה לעצמך, עונה לי, אני שאלתי שאלה, מה אכפת לך שמישהי לא רוצה אותך? מה זה מפריע לך? מה זה מפריע לך שמישהי לא רוצה אותך? עובדתית, אני מרגיש תחושה של חיסרון. איזה חיסרון? שאני חסר משהו, אבל אתה יכול לקחת את זה לאן שאתה רוצה. רגע, תחכה, שנייה.
אני שואל שאלה, אתה מרגיש שמישהי לא רוצה אותך, שמה חסר לך? לדוגמה, בוא נגיד יש מישהי שהמבנה הפסיכולוגי שלה, המבנה האישיותי שלה, רוצה איקס מסוים, ולא אני האיקס המסוים הזה, אז חסר לי אותה. למה חסר לך אותה? השנייה, זה תלוי על מה אני, אם היא יפה, והיא עושה לי את זה בגלל היופי שלה, בגלל החיים שלה. אז אני הייתי אומר, שמע, הייתי מאוד רוצה להיות איתה, שהיא תהיה בחיים שלי. בסדר, אבל פה, אבל עד לפה להגיד שאני רוצה ופתאום להרגיש שאני לא שווה, זה הבדל גדול. עכשיו...